טסתי לחנות הצעצועים הכי מטורפת בעולם. אני טסתי לגרמניה בשביל זה. דברים שלא ראיתם בחיים שלכם. הגעתי לחנות הצעצועים הכי מטורפת בעולם. אז זאת הכניסה לחנות הצעצועים. שרק שתבינו שיש פה בסך הכל 2,000 חנויות, כל המותגים המטורפים מכל העולם. ג'וזף אתגר אותי במשימה שאסור לי לדרוך על הרצפה. אני אשב על איזשהו משהו, על איזושהי חיה. ואני אקח איזה בימבה כזאת? לא, היא בחיים לא תסחוב אותי במשקל. רגע, מה זה? נעלי ירח? אין זה גאוני? ג'וזף, אכלת אותה? תראו איזה אדיר הדבר הזה. בואו נחזיק אצבעות שזה במידה שלי. יש לי מידת ילדים, יש סיכוי שזה יעבוד. איך יודעים מה ימין ומה שמאל? במידה! וואו, תקשיבו, זה מגניב ממש. אני לוקחת להם את זה. בבקשה, ג'וזף. אני לא דורכת על הרצפה. יותר מזה, אני רצה. אני מרגישה שאני מספיקה הרבה יותר צעדים. אני יכולה ללכת ככה קילומטרים. כשחושבים על זה, זה גם הוסיף לי בדיוק את ה-30 סנטימטרים שחסרים לי. מי שראה את הסרטון יום הולדת של רי, ראה שקניתי לו מכונית ג'יפ קטן ומשוגע. ואני מגיעה לכאן ואני קולטת שיש ג'יפים ומכוניות הרבה יותר משוגעים ממה שקניתי לו. תראו, יש גם מכונית משטרה, איזה מגניב! אני באה! וואו, איזה מגניב! הם בטח שואלים מי זאת האישה המשוגעת הזאת שנוסעת כאן. התחלתי פה טרנד, הוא הבא בתור. לא בטוחה שזה יסחוב את המשקל שלו. תראו מה קורה כאן, נראה לי הגעתי לחנות התחפושות הכי ענקית בעולם, בתוך תערוכת הצעצועים הכי מטורפת בעולם. יש כאן 1,001,000 זקנים. ג'וזף, נראה לי אני הולכת להתחפש אליך בפורים הקרוב. You see this guy? Oh, okay, it's close. Can I try it on? Yeah. Yay! Okay. Your face is too small. I know. Don't move. My kids won't recognize me. ג'וזף, נראה לי יש לך כפיל. רסה נתנה לי כאלה לקחת הביתה לילדים, מיילו, ואפילו לריו הקטני. זה כזה חמוד. מיילו ביקש השנה להתחפש לפיקאצ'ו. עכשיו תשימו פה את הראש של מיילו. תראו איזה תחפושות מדהימות. דמיינו לכם, אני מחפשת את טריו לבוב ספוג. תראו איזה חמוד. תראו את כל הנסיכות של דיסני עומדות בשורה. מה זה הדבר המגניב הזה? כל פה כזה ספוקי חמוד. יש פה גולגולת שכאילו עשו אותה במיוחד בשבילי. אין, אם רק הייתי פה לפני שעשיתי את הסרטון הלואוין שלי, הייתי יכולה להצטייד כאן לכל הקישוטים והתפורה של הבית. למסיבת הלואוין שנה הבאה. מצאתי את התאומה שלי. תאמינו, מה אני מצאתי פה בתערוכה? חנות צעצועים של מותג ישראלי. אתם רואים אותו כל הזמן בסרטונים. ביומן! אני הולכת להראות לכם את הצעצועים המאמינים שהולכים להגיע לארץ, שאתם הראשונים לראות. אתם מזהים את זה מהסרטון שעלה אצלנו עכשיו בערוץ שלהם? תראו איזה מהמם, וזה נדלק למנורת לד. זאתי אהובה עליי באופן אישי. אין מה לעשות, אני אוהבת כל מה שהוא ורוד. החבר החמוד שלי. והנה עוד אחד. חדש, שעדיין לא הגיע לחנויות, אתם הראשונים לראות קיפסיז עם תינוקי קטן עם הבית שלו. אני קיבלתי אישור מיוחד להגיע לחדר הסודי של המג'יק מיקסיז כדי להראות לכם את הצעצועים הכי מדהימים ומפתיעים שיש. אנחנו הולכים יחד להיכנס פה בדלת. והנה המג'יק מיקסיז החדש שהולך להגיע לחנויות. יש פה 6 דמויות חדשות לגמרי, שלכל דמות יש בעצם סימן, והרמז לדמות שאתם תקבלו נמצא בעיניים שלה. אתם יכולים לראות פה את כל התערובות. אתם זוכרים את בנות הים שמגיעות בו קונחייה היסטרית הזאת עם כל האביזרים החמודים? אז הן עכשיו חוזרות בעונה חדשה, בנות הים ריבה, עם שרשרת וצמיד. זה הביץ' פארטי של המרמייד. תראו איזה יפה, ותראו זה מגיע עם גלגל מתנפח קטן, איזה חמוד. תחפשו את הצדפה הכתומה, כי זה כבר כן נמצא בחנויות עם כל הסטייל והאביזרים.
אני הולכת להראות לכם עכשיו את העולם של התינוקות הכי מתוקים שיש. של הקאי בייבי. תראו את החדר המדהים הזה. מה זה, יש פה אפילו ביצי הפתעה של קאי בייביז. מעניין אם אני אקח אחד עם המסים לב. והנה התוכנית של הקאי בייביז. עוד בא לי ללכת לישון עם סירו את הדינוזאור הכחול הקטן הזה. תראו את הקריי בייביז ההיסטרים האלה שיש להם שיער אמיתי בפעם הראשונה. תראו איזה מגניב. וואו, שוקלת לצבוע לכזה צבע. מצאתי את התינוק הכי חכם בעולם. וקריי בייבי עם 65 תגובות ודברים שונים שהוא יודע לעשות. אתם ראיתם כבר את סלמה בערוץ את מהדורת הזהב? הולכים להגיע קריי בייביז דמעות הקסם עם בגדים אמיתיים. תראו איזה חמוד, ממש בגדים אמיתיים. תראו איזה סטייל. ה-BFF החמודות האלה זה בעצם הקריי בייביז הבנות שגדלו להיות בובות אופנה מהממות. אני יפות בטירוף. ותראו, זה מגיע ממעמד כזה מהמם. מגיעות עם ארון בגדים כזה מדליק שאפשר לסובב. מצאתי את המקום המושלם לנוח. אני הולכת להתרענן רגע במספרה שלי שכאילו היא נבנתה בשבילי. אוי, זה מעולה. אתם לא מבינים, אני מצאתי את מכונית החלומות. אני יצאתי במיוחד מתערוכת הצעצועים כדי להראות לכם, כי בכניסה יש את המכונית האמיתית הברודה והמושלמת של ברבי. אם הייתה לי מכונית שהייתי יכולה להגיד שהיא מכונית חלומותה, זאת בוודאות הייתה המכונית של ברבי. תראו את רייבוקורן, הצעצוע שאמה הכי אוהבת בעולם. יש פה את הפאפיקורן של החיות הקטנטנות. יש פה את האגזניה שמגיע עם הביצים, שבכל ביצה יש קטנצ'יק אחד מתחבש. זה כל החיות לאיסוף שמתחבים בתוך הרייבוקורנים הבינוניים. מצאתי את חנות הבובות הכי יפה פה בתערוכה לדעתי בוודאות. לא, ותראו את זאת עם החצאית הקטנה. תראו את הדבר החמודי הזה. אני בכלל נכנסתי לצלם את הדוכן ואהבתי את כל מה שקורה כאן. זה אנחל החמוד הביא לי מתנה בובה. תראו איזה כיף, הוא נתן לי הביתה. תראו איזה מהמם. תראו מי קיבלה אותי בכניסה. אתם כבר יודעים כמה כולנו בבית משוגרים על דיסני, אז אמרתי אין מצב שאני מגיעה לפה ולא מצלמת לכם את הדברים הכי שווים. קיבלתי אישור מיוחד לצלם, כי יש פה דברים שהולכים להגיע לארץ ואתם הולכים לראות אותם ראשונים. הגעתי לאחת החנויות שאני פשוט משתגעת מהצבעוניות. זה אחד המותגים שאמה הכי אוהבת בעולם לפעילות יוצרת. יש כאן מבחר עצום. אני הולכת להביא לאמה מפה בוודאות משהו. היא הולכת להיות הילדה הכי שמחה בעולם. וואו, תראו, יש גם בובות. ותראו את זה, לצבוע את היוניקורן. מצאתי את אחד הדברים הכי מגניבים ועם כל כך הרבה משמעות. במקום שהבקבוקים האלה ילכו לפח אשפה, יזהמו את הסביבה, יפגעו בדובי הקוטב, עושים מהם בובות חמודות ודברים שמשמחים ילדים. זה כזה חמוד. גימי קטן כזה מיוצר משמונה בקבוקים. זה בעצם להציל את העולם עם בובות, אתם קולטים? תחשבו, הצו הזה היה פעם בקבוק פלסטיק. יורי המשתגע הזה, הוא היה קורא לזה אפה, ג'יאפה. אם זה לא כדאי שאני אחזור אליו הביתה, הוא מפחד מכל מה שנראה כמו דינוזאור. אז אם אתם בעניין של לשמור על הסביבה כמוני וגם לקנות צעצוע חמודי מלא משמעות לקטנים שלכם, אז תחפשו את זה, כי יש את זה גם בארץ. הגעתי לאזור שכולו רק דברים שקשורים לבלונים ולימי הולדת. תראו, זה נראה כמו M&M. הגעתי לאזור הטכנולוגי, מכוניות ורובוטים והמצאות. לא, תראו את הדבר המגניב הזה. כמו רובוט של אופטימוס פריים, מהרובוטריקים. אפשר לעשות איתם ריקוד טיק טוק, וכולם בעצם הולכים לזוז ביחד. נכנסתי לאתר שלהם לראות בכמה הם מוכרים אותו. 3,000 שקלים! מיילו, אין סיכוי שאתה מקבל ממני צעצוע ב-3,000 שקלים. תשכח מזה. תראו, יש גם באז, איזה מגניב. Thank you. No worries. אפשר לעשות תמונה עם דרדס. יו, זה אדיר. הגיע הזמן לחזור לארץ. היה פשוט מושלם. אל תלכו לשום מקום, אנחנו הולכים לפגוש אתכם בפורים הקרוב, בפסטיבל כוכבי הרשת הכי גדול ועצום שהיה פה אי פעם בישראל. חיים שלי, איזה כיף.